היום כולם כבר יודעים שבכדי לחיות את החיים בצורה טובה יותר, כדאי לנו קודם כל להכיר את עצמנו, לדעת מי אנחנו באמת. ספר התניא, שנכתב לפני כ-200 שנה, בעצם מהווה מפה פנימית לתוככי הנפש שלנו. כבר בעמודים הראשונים של ספר התניא, אומר לנו אדמו"ר הזקן מחבר הספר חידוש מרעיש. בכל אחד ואחד מאיתנו יש שתי נפשות. שתי נפשות? לי? כן, כן, בכל יהודי יש שתי נפשות ממש. לא נפש אחת, שתי נפשות. ממשיך האדמו"ר הזקן ומספר לנו. הנפש האחת היא נקראת הנפש הבעמית. זאת הנפש שמחיה אותנו, לכן היא גם נקראת נפש חיונית. אבל על הנפש השנית, על הנפש השנייה, הוא אומר שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. איך יכול להיות לי, בן אדם אחד, שתי נפשות? על מה הוא מדבר? בוא נו, חופר? כן, כן, לכל יהודי, לא רק נפש אחת, אלא שתי נפשות ממש. אני לא שמעתי על דבר כזה בחיים שלי, אח שלי. מה, אני נראה לך סכיזופרן בקדושה? חפרן ינון שכמוך! אני... אתה חפרן! מה נראה לך? נראה לך חסר לי משהו בחיים, אח שלי, תראה אותי. מה, מאיפה באת לי עם הדבר הזה? אני אגיד לך במדבר, אבאלה. שתי נפשות, אבא. הוא חפרן, הוא חפרן. כמו בהמה שדואגת רק לעצמה, הנפש הבעמית הזאת היא בעצם סביב עצמה. אדמו"ר הזקן מספר לנו שהוא מזהה בנפש הזאת ארבע יסודות שונים. יסוד האש, יסוד המים, יסוד הרוח ויסוד האפר.